איוש, אני רוצה להראות מה יצא לנו, השינויים. כמו שביקשתם שירותים אחד מפה, שזה רק אסלה, 80/90, והשירותים האלה נשארו כמו שעשיתי אותם בפעם הקודמת, רק הוספתי להם נישה למכונת כביסה ומכונת טיבוש, אפילו נכנס פה ארון קטן למגבות ונייר טואלט, ואז הדבר הזה בעצם יצר פה נישה לארון בחדר הורים, ויש לנו פה עוד חלון. עכשיו מה טוב באופציה הזו, שאם אתם מחליטים שכרגע אין לכם צורך לסגור את המעבר לחדר ילדים, שכרגע זה באמת לא אקטואלי, אז אתם יכולים להשאיר את זה ככה, ולהחליט איך אתם רוצים את המיטה שלכם. ככה, אני נצמדת לחלון יותר, זה לא משנה. כאילו ברגע שילדים יהיו גדולים יחסית שהם באמת יכולים להפריע, אז תבנו פה את הגבס הזה. כרגע זה ממש ממש לא אקטואלי. חדר ילדים נשאר כמו שהוא. לגבי חלון אנגלי. אז חלון אנגלי, אני בניתי אותו לקיר לקיר, סליחה. מקיר לקיר, שהוא פה ליד מטבח, הוא הופך להיות שולחן. כן, שולחן שאפילו פה יש נישה כזאת, אפשר להעמיד שם ספרים, מה שאתם צריכים. פה עשיתי אותו פתוח לספרים, אבל תמיד אפשר לסגור את זה עם דלתות, לא משנה. מעל זה יש קריות לנוחות ישיבה וקריות נוי כמובן. עכשיו לגבי פינת אוכל, זה ממש נושא רגיש, כי כרגע אם אנחנו נסתכל ממבט על, אין לנו איפה לשים שולחן פינת אוכל, כי איפה שאנחנו לא נעמיד אותו, הוא יהיה יותר מ1.20 מטר, זה יסגור את החלל. אז כרגע אני עמדתי שולחן שהוא ממש בצורה אורגנית כזאת פה מאחורי העמוד הזה, שהוא גם ממש פריט עיצוב. הוא יכול להיות יותר קטן, יותר ארוך, אני יודעת, כאילו, אבל מה שטוב פה שאפשר כאילו בכלל לא לשים פה כיסאות, אלא לשבת על חלון האנגלי ולהשתמש רק בשני הכיסאות האלה שיש לנו בפינות עבודה. אוקיי, אז זו אופציה אחת, ומה שטוב בו שזה לא משהו מוגבר, אז אתם יכולים כאילו במידה ויש יותר אורחים ממה שחשבתם, אתם מעבירים אותו לפה, או מעבירים אותו לשם, כאילו אפשר לשחק איתו, אבל ביום יום הוא יכול לעמוד פה ולא להפריע. עכשיו לגבי טלוויזיה, אז אכן טלוויזיה של 75 אינץ' זה וואחד דבר, וזה היה יוצא פה בצורה לא טובה, וכאילו מישהו בטוח היה מוריד אותה. אז מה עשיתי? אני סיבבתי את המטבח ככה. עכשיו כאילו הדלת היא מפה, ואפשר לעשות גם אולי לעשות חלוקה חצי חצי או דלת מפה, לא משנה, כאילו יש פה כמה חללים, ואז בעצם הטלוויזיה ממש 75 אינץ' לא מפריעה לאף אחד, ותכלס אנחנו גנבנו מפה רק 60 סנטים, אז זה לא משהו קריטי, אבל אכן קיבלנו מרחב שאנחנו יושבים פה בספה, מסתכלים בטלוויזיה ענקית ונהנים מהחיים. הספה עשיתי רש, אבל רש ממש קטן, כי אני רוצה שיהיה מעבר נוח. אז שוב, הדברים האלה לדעתי צריך לבחור בקנייה. אוקיי? הלכנו, ראינו איזו ספה שהיא לא ממש בולטת, או אפילו זה יכולה להיות קובייה שהיא נצמדת ולא חלק מהספה, אז אפשר להזיז אותה ברגע שהיא לא תפריע. זהו, אין לנו עוד אופציות לתלות טלוויזיה, אני ממש שיחקתי עם זה ימין ושמאל, ויש רק אופציה אם להוריד אותה מהתקרה עם מנגנון כזה, אבל גם אני לא מאמינה שזה דבר טוב, ועוד אופציה לתלות אותה פה על העמוד הזה,
שזה גם לא אופציה טובה, כי מישהו ייגע בזה וזה ייפול. ושוב, השולחן הזה הוא אכן מפריע לי לעין, כשאנחנו מסתכלים מהסלון, אבל תכלס אפשר בינתיים להצמיד אותו לפה, רק שזה חוזר, סוגר את המעבר. זה ממש אישיו, אוקיי? השולחן פינת אוכל. אופציה נוספת שרציתי להראות לכם, שזה משהו שיהיה ממש בנוי ככה על העמוד הזה, ושהוא נפתח. אז כשזה ככה זה לא מפריע לאף אחד, ואז כשאנחנו צריכים אנחנו יכולים לפתוח אותו לכל הצדדים, ושוב להעביר אותו לכל המקומות. אוקיי? אז אפשר להזמין כזה דבר אצל נגר, לדעתי זה יהיה הדבר הכי נכון, כדי שזה יהיה מוסתר על ידי העמוד. זהו, זה הכל, מחכה לתגובתכם, ביי.